באים מלאכי השרת, אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כתוב בתורתך לא יישא פנים. האח אתה נושא פנים לישראל, שנאמר יישא השם פניו אליך. אומר הקדוש ברוך הוא, האח אני לא יישא פנים לישראל. אני אמרתי, ואכלת ושבעת וברכת. והם מחמירים על עצמם, על כזית ועל קבצה. לא שומעים, והם מחמירים ומברכים. אומר הקדוש ברוך הוא, הם עושים חומרה, הם מחמירים על עצמם, אז גם אני אשא להם פנים. פעם באיזה עני רוצה לאכול, אז אמר לו בערבית, חכה, יש לי משקל בבית, לקח אחד לחם, פרס פרוסה, בדיוק בדיוק כזית, נתן לו לאכול. אבל זה לא מספיק לי, אני רעב. אמר לו, תראה, גם אני אכלתי כזית, וברכתי בקד המזון. אמר לו, מחמירים על עצמם? על עצמך תחמיר, תחמיר על כזאת קבצה. לי תיתן כיכר שלם לאכול, וכדי לסבוע ממש. זה כמו שאמרו, מאשר שמנה לחמו, בוא ייתן מעדני מלך. אחד משבט אשר התחתן עם אישה משבט יהודה. שבעת ימי חופה נגמרו, הכלה לא משרת בשבעת ימי חופה. ויום השמיני, הוא הלך לעדור בעצי הזית. חוזר הביתה, היא בכלל לו עוף ממולא, אוכל מיוחד כמו שרגילה בבית הוריה, המלאכים. אומר לה, גברת, גברת, עזבי אותי באוכל הזה כולו. תן לי קצת שמן וחתכת לחם, ומויס פרדימר מעט זעתר, ואני אתבור, צריך שמן זעתר ואני אוכל, לא, זה האוכל הכי טעים. טוב, בסדר. והנה, בא איזה עני, דופק בדלת, רוצה לאכול. אמרתי לו, שאתה בסדר, חכה רגע. מביא לו שמן, וזעתר, ולחם. אומר לו, בעלה, לא, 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 לא. תתינו מהעוף, תתינו מהתנגולת. אומר לו, אדוני, אתה, אמר ככה, מאשר, אני שבט אשר, שמנה לחמו. לחם ושמן, זה טוב לי. אבל הוא ייתן, כי אני נותן, מעדני מלך.